ברוכים השבים לפרק נוסף בפודקאסט שלנו, מאלף ועד תינוק. אני היום מאוד מאוד מתרגש, יש לנו אורחת חשובה, אבל תכף נדבר על האורחת. אני רק אספר לכם שהיום בבוקר חזרתי מארמניה עם עוד קבוצה מאושרת, ואני רוצה להגיד גם פה, הנה פסיה, אני אומר לך שאני ממשיך לחגוג את היום הולדת שלך. שלא תחשבי ששכחתי. אז מזל טוב פסיה, ועד 120. בעזרת השם שנה הבאה, נבוא כולנו לחגוג את הלידה. אורית, ברוכה הבאה. תודה. מי שלא מכיר, אנחנו היום נפגשים עם דוקטור אורית מלכה פאר. דוקטור אורית מלכה פאר מלווה המון שנים בעולם הפריון, בכל מה שקשור לנושא תרומת הביצית. ויש המון נושאים שאנחנו נשאלים בעולם של תרומת הביצית, שאמרתי, למה טלפון שבור? בוא נשמע את זה מפי הגבורה. אז ברוכה הבאה, אורית. תספרי לנו קצת על עצמך. עוסקת בתחום הרבה מאוד שנים, זאת השנה 41 בכל מה שקשור לעולם הפוריות. בתחילת הדרך עוד ליוויתי מטופלות שהייתה תרומת ביצית אלטרואיסטית בארץ, וב-16-17 שנים האחרונות מלווה מטופלות שנזקקים למעשה לתרומת ביצית, שהמקור שלה היום מחול. הרבה שנים זה היה רק מאוקראינה, היום גם מגיאורגיה, ואני מקווה שהליווי הזה הביא ליצירת הרבה משפחות טובות ומאושרות. אמן. אורית, אנחנו מכירים ועובדים יחד קרוב ל-17 שנה. זה נכון אם אני אומר שב-17 שנה האלה ליווית למעלה מ-5,000 תהליכי הורות באמצעות תרומת ביצית? נהיה צנועים ונגיד 5,000, אבל הרבה יותר. יש המון שאלות שאני רוצה לשאול בנושא הזה. ואנחנו מביאים לפה גם את הנשים, האימהות, האבות, אבל גם את אנשי המקצוע, ואני רוצה לשאול מנקודת המבט שלך. יש הבדל בין כשיושבת מולך אישה שהיא באה לתרומת ביצית, לבין שיושבת מולך גבר שזקוק לתרומת ביצית? כן, ההבדל הוא מהותי, משום שאישה שמגיעה לתרומת ביצית מגיעה בדרך כלל, אחרי שהוא מסע ארוך, איזו סאגה מאוד כאובה של טיפולי פוריות, עם אובדן, עם אכזבה, עם תסכול, למה אני לא יכולה, למה כל אחת אחרת כן יכולה, למה אני חובה כישלונות חוזרים, למה אף רופא לא מצליח לעזור לי, למה לא נזכרתי מוקדם יותר, למה לא הלכתי לרופא אחר. יש פה עולם שלם, מכלול שלם של דברים, עם הרבה כאב והרבה הלקאה עצמית, ובסופו של יום מישהי תיכנס לנעליה, מישהי בעצם את אותה ביצית, את אותה מתנה, היא תקבל ממישהי שהיא לא מכירה אותה. מישהי שהיא צריכה לסמוך על אנשי מקצוע כמונו, שבחרנו אותה בדרך הנכונה והמקצועית והטובה, וזו מישהי שתיתן לה מתנה לכל החיים. אמנם היא תהרה, אמנם ברחמה יתפתחו העוברים ויוולדו הילדים אחר כך, אבל מישהי תלווה אותה לכל החיים, וזה ויתור מאוד גדול ומאוד כואב. זה ויתור שגם בדרך כלל לא מדברים עליו. כשנשים עוברות טיפולי פוריות, אז גם אם לא מדברות יותר מדי, הסביבה מבינה. יש כאלה שזקוקות למעטפת של התמיכה, יש כאלה שלא מעוניינות, אבל הדברים די ברורים. גם שהולכים לפונדקאות, בסופו של יום אי אפשר להסתיר את זה. את לא בהיריון, את נוסעת, את חוזרת עם ילד. תרומת ביצית, אס מלהזכיר. אני יכולה בכל השנים שאני מלווה מטופלות, למנות על כף יד אחת, נשים שבחרו לחשוף או לדבר, זה איזה סוד כמוס. אני תמיד אומרת שההיריון זאת הדרך שלהם להתמודד, כי גם במהלך ההיריון, שכבר השגת את ההיריון, שגם זה לא קורה ברגע, יש הרבה רגעי משבר, יש הרבה כאב, יש הרבה בכי לקר בלילה, יש הרבה תסכול, ואני תמיד מעודדת אותם שהמעגל ייסגר
אחרי הלידה, שיניחו עליהם את עולה לא עוללה, הם יסתכלו זה לזו בעיניים ויבינו שזה חיבור לכל החיים, אבל זה המסע, וזה המסע המאוד מאוד מאוד מטלטל. גבר זה כבר סגה אחרת, זה כבר עולם אחר, אין לו דרך אחרת. הוא יודע שהוא צריך פונדקאות, והוא יודע אם הוא בוחר להביא ילד לעולם בפונדקאות, והוא יודע שלפונדקאות הזאת נלווה תרומת ביצית. ההסתכלות היא שונה. מרבית הגברים שבוחרים בפונדקאות, הם גם לא סטרייטים. זאת אומרת, עולם ההיכרות שלהם, נשים עם חוויות, הוא שונה. זה יכול להיות חברות, אחיות, ידידות, מכרות, קולגות, אבל לא אינטימיות או בחירה או הוויה רגשית. והם באים קצת יותר באופן שבלוני. יש להם איזה חלום. היום אמר לי צוק באופן מאוד יפה, הוא אמר לי הם רוצים או ברביות או ברציות. זאת אומרת, יש איזה חלום, איזה משהו שאני כבר עושה, קיבלתי את הזכות הזאת, ואני עושה את הדרך, את הכברת דרך הזאת להורות, ותהיה לי פונדקאית, אז אני רוצה באמת את האימא שתהיה מיסיס פרפקט. ונורא נורא אפשר להבין את זה, כי הם מנותקים לגמרי מהתהליך הזה. אישה לפחות שחובה את ההיריון, יש לה איזה חלק. הם באים ואומרים להם, אוקיי, תבחר את הפונדקאית, תבחר את התורמת, don't call us, we will call you. והבחירה היא יותר מורכבת. אם יחידנית או זוג, בסוף יש איזה love at the first sight, יש איזה אהבה ממבט ראשון עם התורמת, היא מזכירה את אימא שלהם, היא מזכירה את החברה שלהם, היא מזכירה את האישה עצמה, היא נתנה להם הרגשה טובה. עם הגברים היחידניים יש איזו הסתכלות יותר ריאלית, יותר רציונלית, זה לבחון כל דבר. זה ראיתי 10, אבל אני לא שקט, אולי אני אראה עוד 10, אולי אני עוד 20, יש איזה חור שחור בלב שצריך למלא אותו, וזה התפקיד שלנו. לנסות וכל הזמן למלא, וכל הזמן, לא רק אותם, את כל המטופלים, כל הזמן לעטוף, כל הזמן לחבק, כל הזמן להבין את הקושי, ולהבין שכל אחד מהם, כל אחת מהם, כל זוג כזה, הוא עולם ומלואו. צריך להתייחס בנפרד, לקחת את החוויה של כל אחד, לקחת את הרגישויות של כל אחד, לקחת את הקשיים של כל אחד, וללכת איתם יד ביד, לא כקבוצה, אלא כל אחד לעשות איתו את הטיול, את הדרך בנפרד, כדי להביא אותו לשלווה ולנחלה. יש כאלה שהדרך יותר קלה עבורם, יש כאלה שהדרך יותר קשה עבורם, אבל אנחנו לא מרפים. אם צריך למשוך אותם במעלה ההר, אנחנו נמשוך אותם במעלה ההר, ואם הם רוצים לעשות תפנית וללכת לכיוון אחר, אנחנו נלך איתם ביחד. עד שבסופו של דבר, אני תמיד אומרת, תמצאו את האחת. תמצאו את האחת, כי זאת מתנה לכל החיים. פונדקאות, יש לה התחלה ויש לה סוף. בחרתי פונדקאית, אני סומכת עליה, סומך עליה, שהיא באמת תיתן את הטוב ביותר במהלך ההיריון, והיא תהיה בריאה, והיא תהיה קשובה, והלידה תעבור בטוב, ואני אקבל את הילד, את הילדה שלי. אבל כמו שאמרתי קודם, עם התורמת אנחנו מקבלים מתנת חיים שהיא תמיד איתנו. תמיד איתנו. ולכן התרומה היא החלק הכי מורכב בטיפולי פוריות. הכי קשה, והתפקיד שלנו זה להיות עבורם 24/7. ברגעים שגם כשאתה סוגר את הטלפון, אתה אומר, רגע, מה היה פה? אבל תמיד לדבר בנועם, ותמיד להבין, ותמיד להכיל, ותמיד להקשיב. גם שמעת עם אותו סיפור 50 מיליון פעם, זה לא משנה, מי שמדבר, מדבר מדם ליבו. וזה התפקיד שלנו. אנחנו צריכים להיות הבית והלב. אז כשאת אומרת, ואמרת, אנחנו אנשי המקצוע, אז אני רוצה קצת כמה נקודות לשים על השולחן. אז קודם כל, את דוקטור, אבל את לא דוקטור MD. נכון. למדת כמה וכמה תארים בימי חייך. תספרי לנו מה למדת. יש לי דוקטורט בפסיכולוגית מאוניברסיטת בר אילן. הדוקטורט שלי עוסק בהורות משותפת. הוא העבודה הראשונה שנכתבה בעולם האקדמיה בעולם. על הורות משותפת שמושתתת על נשים סטרייטיות וגברים באשר הם. בעיקר על מעורבות האבות, איפה הם רואים את עצמם בתוך התהליכים האלה. והעבודה שלי בעצם עסקה במבנה של משפחות חדשות. אני תמיד מספרת שהבן הגדול שלי, כשהוא היה בגן חובה, הוא חזר ממרר בבכים מיום המשפחה, ושאלתי אותו, עדה, מה קרה? והוא אמר, יש לי אבא. אוקיי. ואז הסתבר שהגננת
הבינה שיש לה כמה ילדים למשל שנולדו מתרומת זרע, אז היא אמרה בואו נעצים אותם, וכל אחד בא עם מצגת נהדרת, איך אימא שלו הלכה לבנק הזרע ובחרה לו את האבא הכי טוב. ותמיד בתל אביב אנחנו צוחקים שיש ילד שההורים שלו סטרייטים וחיים תחת קורת גג אחת ונשואים כדת משה וישראל, הם החריגים. אז מבנה המשפחה משתנה, וזה בעצם הייתה העבודה שלי. ומעבר לזה יש לי תואר ראשון ושני במשפטים. כל התחומים האלה מאוד משלימים אחד את השני. בעצם הגעתי ללימודי המשפטים גם מתוך עניין שנבע מהדוקטורט, וגם מתוך שעמום, כי יש שנים בדוקטורט שאתה לבד עם הנתונים והסטטיסטיקה, ואתה צריך כבר את האינטראקציה. זהו, זאת אני. ובהמשך למה שאמרת, אנחנו אנשי המקצוע, אני מבין שבכל השנים האלה, בתהליכים האלה, תמיד היה שם, מאחורי הקלעים, רופא פריון בכיר, שליווה את כל התהליכים האלה מול הנתרמות, וכמובן, מטבע הדברים, גם מול התורמות. העולם הזה של הפוריות בעצם מאגד הרבה מאוד אנשי מקצוע. אני רוצה לציין שאני עברתי טיפולי פוריות 12 שנה, מהרגע שהתחלתי ועד שילדתי את הבן הצעיר שלי, ואני תמיד אומרת למטופלים שעד מפתן הדלת אני מבינה אותם, מכירה את העולם שלו. זאת אומרת, עד הרגע שהם היו צריכים להרים את הרגל ולעבור מעולם הפוריות הרגיל לעולם תרומת הביצית, ששם הם נופלים לאיזשהו בור עמוק. ונכון, אין תהליך של פוריות ללא רופא. ובתרומת הביצית אתה צריך מומחיות יתר. אוקיי? כי יש כאן מומחיות שבעצם כורכת גם את התורמת, שהיא לא פה, לרוב היא לא פה, ואתה צריך להיות מעורב בהכנה שלה, שהיא בהתאם לסטנדרטים הישראלים, ודואגים לרווחה שלה ולבריאות שלה. ומצד שני יש את הנתרמת או את הפונדקאית, שצריכה לקבל את העוברים בסופו של יום. ולכן יש חשיבות מאוד מאוד גדולה להנחיה של רופאים. אנחנו לכל אורך הדרך עבדנו עם מיטב הרופאים בארץ, ומול קליניקות בחול, עם מיטב הרופאים בחול. וגם בתהליך הזה חשוב רופא שמקשיב. רופא שלא רואה את המטופלים כעוד מקרה. אז יש לך 10 תיקים על השולחן, אבל אני שונה ממנה, והוא שונה ממנו, ואתה שונה ממנו. להקשיב ולחייך, וגם אם אתה שומע דברים, כמו שאמרתי קודם, שאתה כבר שמעת אותם, אבל זה בא ממישהו אחר, וזה בא מהמקום הכי עמוק והכי כואב, אז לאנושיות יש מקום חשוב, ולמקצועיות יש חשיבות עילאית. את הזכרת. לא התכוונתי לשאול אותך בפן האישי, אבל אין מה לעשות. אנחנו מבקשים מהמרואיינים שלנו שאלות לפעמים שהן קצת אישיות. ודיברת על הטיפולי פוריות שעברת. ו12 שנה. אז כלומר, מה שאני רוצה לומר, שכשאת יושבת מול זוג, אישה, זקוקה עכשיו להתקדם עוד שלב בתהליך שלה. את היית שם הרי, שנייה לפני, או שנייה אחרי. שנייה לפני פונדקאות הייתי. ברמה כזאת. בשנייה לפני פונדקאות, כן. אז זה משהו שאת מבינה מצוין את אנשים מולך. נכון. אתה יודע, זה כמו שקשה להיות מורה אם אין לך ילדים, או גננת, את יכולה, אבל ההתייחסות שלך היא אחרת. אני חושבת שיש לזה ערך מוסף אדיר, שלפחות, כמו שאמרתי, עד מפתן הדלת שלי, אני מבינה מה הן עברו. אני מבינה עם מה התמודדו, ואני יכולה להיות עוד מערכת תומכת שלהן, עוד כוח שמניע אותן. אני רוצה לשתף אותך שהרבה פעמים הגיעו אליי נשים או זוגות, שבניגוד לחוות הדעת של הרופאים שלהם, שכנעתי אותם לא ללכת לתרומת ביצית, ולהמשיך ב-IVF, ולשמחתי בהרבה מהמקרים צדקתי, והם הצליחו להירות, אבל חשוב לשמוע את המוזיקה. לפעמים יש רופאים שאומרים לאישה, אוקיי, אין מה לעשות, את צריכה ללכת לפונדקאות. או לפעמים יש רופאים שאומרים, טוב, ניסינו, אין ברירה, את רוצה להיות אימא? אז תרומת ביצית. תבחרי, את רוצה להיות אימא או את רוצה להמשיך להתענות. ולפעמים צריך לשמוע את האישה, או לשמוע את הזוג ולהבין שיש שם עוד תקווה, ואולי הם לא ניסו משהו.
ואולי אני שמעתי על איזושהי פרוצדורה, נספר לך על מקרה שהיה לי לפני כמה שנים, מגיע זוג צעיר, היא בת 27, היא כבר אחרי תרומת ביצית. והיא מגיעה בוכה, היסטרית, היא הלכה לרופא אחר, ורופא אחר, היא הייתה עכשיו אצל רופא חדש, והרופא אמר לה, קודם תלכי לאורית, תשמעי ותחזרי אליי. ואנחנו מדברות, ואני שואלת, בעלה כל הזמן מחזיק לה את היד, כי היא באמת נורא נסערת, ותבטיחי לי שאת מכניסה אותי כבר לטיפול הבא, אני אומרת לה, רגע, בואי נדבר, בואי נשמע, בואי תספרי לי. אני אומרת לה, אבל למה את צריכה תרומת ביצית? ואז היא זרקה משהו, אמרו לי שאני טרנר. טרנר זה תסמונת של נשים מאוד נמוכות, עם בעיות קשות מאוד ברבייה, אבל אני חתולת רחוב, אני מקשיבה. אז עשרות השנים עם פרופסור משיח, עזרו בזה שאני מקשיבה. ואמרתי לה, אבל אולי את רק מוזאיקה. איזה... היא אמרה, אני לא יודעת, אבל תכניסי אותי. אמרתי לה, אני מבטיחה לך להכניס אותך, אם את מבטיחה לי שאת עכשיו משתפת איתי פעולה. הרמתי טלפון לרב פופר מפועה, שהוא גנטיקאי גם בהדסה. סיפרתי לו את הסיפור, וביקשתי ממנו שיעזור לה להגיע לייעוץ גנטי באותו בוקר. היא הגיעה לייעוץ גנטי. ושנה אחרי כן היא הגיעה בערב לבקר אותי, עם תאומות שנולדו לה, שלה. כל מה שהיה צריך, את הילדה המסכנה הזאת, זה לחבק אותה ולהקשיב לה. אז אני הכי שמחה, אני תמיד אומרת למטופלות, אני מקווה שזה היה המפגש הראשון, האחרון והיחיד שלנו, ולא תזדקקו לנו. אבל אני חושבת שכשהן כן נזקקות, הן לפחות יודעות שתהיה להם חוויה אולי יותר קלה, יותר מבינה, יותר תומכת, יותר אוהבת. תראי, שוב פעם, איך מסתכלים על זה? אני תמיד אומר שהממוצע של נשים, זוגות הטרוסקסואליים שמגיעים לתהליך של פונדקאות, זה פלוס מינוס 44-45 הגיל שלהם. ממוצע. ובמקביל, הממוצע של הגברים, היחידנים, או מעולם הקהילה שמגיעים לתהליך פונדקאות, הם כבר בשלים, הייתי אומר, מגיל 0, כי הם כבר יודעים היכן הם נמצאים. אז ממוצע בגילי 34 פלוס מינוס. וכל השנים האלה בעצם, זה כמו שדיברת על הזיג של התקווה, הזיג של העוד ניסיון ועוד ניסיון. ובמקרה הזה אני דווקא רוצה להזכיר לך סיפור. זה לא מדע מדויק. אף רופא לא יכול להתחייב שלא תוכלי להיכנס להיריון, ואף אחד רופא לא יכול להיכנס שכן תיכנסי להיריון, אף אחד לא יכול להגיד שזה מהתורמת הזאת היא כן הצליח, או לפעמים זה, אם היא אישה יחידנית, יכול להיות זה תורם זרע גם. אף אחד לא יכול להבטיח דבר. אני זוכר מקרה מדהים. אישה, בגיל 35, שלחו אותה לפונדקאות ותרומת ביצית. והפכה את השולחן על הרופא ששלח אותה. אבל לא הפכה מילולית, אלא הפכה שולחן. ובסוף נרגעה והשתכנעה. ואני גם מצטט מה היא אומרת, שביום הולדת 35, אבא שלה קנה לה מכונית ספורט, 2 דלתות, והיא מה זה כעסה עליו. כי לא יהיה מקום לילדים. בדיוק, צרחה עליו. אני רוצה רכב משפחתי, אני רוצה ואן. אבל הלכה לפונדקאות ותרומת ביצית, ובגיל 36 ילדה את בנה בכורה. אני זוכר את האירוע, לא יש שם הרבה אנשים, רק 1,000 איש. אחרי שנה, ילדה את ביתה, גם בפונדקאות ותרומת ביצית. ואני נמצא במשרדים של החברה, איזה שנה, שנתיים לאחר מכן. אני יוצא החוצה, סיימתי פגישות, יוצא החוצה, בדיוק בצד השני ישבה הקליניקה של דוקטור ישראל הנדלר, ואני רואה אותה מולי, היא ובעלה, קרסה בין שיניה, חודש מתקדם. אני אומר לה, מה זה? איך?
קפצו עליי שניהם, אל תשאל, אל תשאל. תסלחו לי חבר'ה, אני אומר עכשיו משפט, אבל אני מצטט, לא תאמין, אבל אחרי 10 שנים עשינו סקס בשביל הסקס, ונקלט הריון, ונולד הבן הקטן. ולשמחתנו אנחנו מכירים כמה מקרים כאלה. כן. כמה וכמה מקרים כאלה. כן, ויש גם בתרומה, אנשים רוצים בדרך כלל יותר מילד אחד, אנחנו מדינה פרונטליסטית, ואנחנו מדינה משפחתית, וזה חריג לראות כאן משפחות עם ילד אחד, אז אנשים באמת רוצים יותר מילד אחד. נשים רוצות אפילו יחידניות שזה לא קל להתמודד, ויש נחישות מאוד גדולה. יש לנו מטופלת, שכשהיא הגיעה אלינו היה לה ילד בן 10, מתרומת זרע, היא הייתה בטיפול בצפון, והסבירו לה שהיא צריכה תרומת ביצית, היא לא רצתה, היא הסתובבה, הגיעה אלינו, כבר הייתה קרוב ל-50, שידחנו אותה לרופא באזור המרכז, טיפל בנפלא, נולד לבן, ואז היא חזרה ואמרה, אני רוצה בת, אני לא מוותרת. אמרתי לה, את כבר בת 50 פלוס, יש לך 2 ילדים בבית. היא אמרה, לא, אני לא מוותרת. הרופא אמר לה, אני מתנצל יקירתי, אני לא מטפל בנשים מעל גיל 50, שידחנו אותה לרופאה אחרת, נולדה לה בת. לא חולפות להן איזה 1.5 שנה, מתקשרת אליי הרופאה, היא אומרת לי, את לא מאמינה מי נמצאת פה. ואני שומעת צחקוקים ברקע, אמרתי לה, כבר הבנתי. ואז היא מעלה אותה לשיחה, ואומרת, טוב, נשארו לי 2 עוברים. יש לה כבר 3 ילדים בבית, היא לבד, היא מגדלת אותם לבד. והרופאה אמרה לה, בסדר, אבל כבר 54, החוק במדינת ישראל לא מאפשר, היא אמרה, אני שמעתי שאפשר להגיש בקשה למשרד הבריאות. אז הרופאה אומרת לה, טוב, אני רוצה שתתחייבי, שאם יהיו תאומים, את מדללת, ושתיהן צוחקות, כי הרופאה אומרת בליבה, איזה הריון יהיה כאן, ומי מדבר על תאומים, והשנייה אומרת, יהיה פה הריון ויהיו פה תאומים, אני אומרת לה מה שהיא רוצה עכשיו. והיא הרתה. תאומים, בנים, ואימא ל5 ילדים. אישה לביאה, נחושה, שלא ויתרה. זה הורות, זה אימהות, זה לא חשוב, גבר, אישה, זוג. כשאתה רוצה ואתה מציב לך את המטרה, אתה נלחם, ואם יש אנשים טובים בדרך שיעזרו לך, כמו הרופאה הזאת, זה יהיה. צריך להאמין. אני חייב לשים על השולחן גם, שאנחנו מדברים על המון מקרים של הצלחות. ובדרך כלל עם תרומת ביצית יש לא מעט הצלחות. אבל בוא נודה באמת. זה לא נוסחת קסם. זה לא נוסחת קסם. ולעיתים זה לא קורה. נכון. ואז צריך עוד תרומה ועוד טיפול. ואולי עוד רופא. אולי עוד רופא, ואולי עוד טיפול ועוד הורמונים. ואז פונדקאות, ואז זה כבר גיל מאוחר, וגם בפונדקאות. וכשאת נפגשת עם זוג בכלל, אישה בפרט, שניסיתם, לא מעט, גם עם תרומה, וזה לא עובד. נכון. גם בפונדקאות עם תרומה, לשמחתי אין הרבה מקרים, אבל יש, כי כל אחד הוא אי של עצב גדול, בכאב גדול, אבל כן, יש מקרים שגם בפונדקאות ותרומת ביצית עושים 12, 13, 14 החזרות שבאמצע החלפת 10 פונדקאיות ו4 תורמות, ומשהו לא עובד. בכל עולם הפריון, כשאתה יודע מה לא עובד, מה לא בסדר, שאתה יודע להצביע, זה אומר שיש התחלה של פתרון. אולי לא בכל המקרים תשיג את המטרה, ואכן אפשר יהיה להתגבר, אבל יש קצה קצהו של פתרון וקצה קצהו של תקווה. שלא יודעים מה פשר הכישלון, קשה מאוד להתמודד. עכשיו, נשים למשל, על פניו הכל בסדר, ניטרלנו את המרכיב הביולוגי של גיל הביצית. הרחם, בסדר, הרירית, תקינה. לכאורה אמורה להיות איזושהי פעולה טכנית כמו לגו, אתה מכין את הרחם ואת הרירית ומחדיר את העובר, והם אמורים לחבור ולהתאחד וליצור הריון. ויש מקרים שזה לא עובד. יש מקרים שזה לא עובד. ולמקרים מאוד קשים, כי גם אין לך מענה למטופלת. אין לך מענה למטופלים, למה זה לא עובד? כל הזמן אמרו לה, את לא נכנסת להיריון כי את לא צעירה, את לא נכנסת להיריון כי הביציות שלך לא טובות.
את לא נכנסת להיריון משום שהעוברים לא טובים או לא תקינים. והנה באנו, ובעצם עשינו כיסאות מוזיקליים, החלפנו את אותה ביצית, בביצית צעירה, תקינה, שאמורה להבטיח הריון. ולעיתים גם מחליפים את הרחם. ולפעמים רחם לפונדקאות, ואין לנו תשובות לכל אנשי המקצוע, בעיקר לאנשי הרפואה, לאנשי האמבריולוגיה, אין תשובות. למה זה לא קורה? למה זה לא קורה? וכמו שאתה אומר, ההבשלה של נשים ושל זוגות לתרומת ביצית היא בדרך כלל בסף או ברף העליון של טיפולי פוריות, המדינה מאפשרת עד גיל 45, רוב המטופלים ינסו באמת למצות את כל הטיפולים האפשריים, אבל ביום הולדת 45, קופות החולים והמדינה מאחלת לנשים מזל טוב ושולחת אותן לדרכן. ואחרי כן יש איזו תקופת אבל, אני קוראת לזה, תקופה של עברתי את הטיפולים, או אני לייט בלומר ורק עכשיו נזכרתי, או רק עכשיו החלטתי, או רק עכשיו אני מסוגלת. והנה אני צריכה להתמודד עם זה שאני צריכה תרומת ביצית. אז מה זה תרומת ביצית? ואף אחד לא מדבר על זה, כמו שאמרתי קודם, קשה מאוד. אז הלך להבין ולחוות ולהיחשף ולהתמודד רגשית של, אוקיי, אני רוצה את התרומת ביצית, אבל איך אני עושה את התרומת ביצית? ועם מי אני עושה את התרומת ביצית? ואיך אני בוחרת? ומה חשוב? ומה תפקידו של הרופא? ומה באמת חשוב שאני אבחר? מישהי שדומה לי, שאני אבחר מישהי צעירה, שאני אבחר מישהי שהגנטיקה שלה מתאימה. איך בוחרים? איך יוצרים את העולם הזה? איך בונים את החלום הזה? ואז הנה עברה עוד שנה וחצי. וכשזה לא מצליח, ותמיד יש תקופה של החלמה רגשית והחלמה פיזית. אז לא עושים החזרה כל חודש, ולא עושים החזרות כל חודשיים, והנה שוב הזמן מתמוסס. וכמו שאתה אומר, אנחנו מגיעים, השנים חולפות, וגם בתרומת ביצית ופונדקאות יש מגבלת גיל. תרומת ביצית אפשרית עד גיל 54, לא יום אחד אפילו אחרי יום הולדת 54, גם לפונדקאות בארץ וגם למי שעובד על פי סטנדרטים ישראלים בחו"ל, יש מגבלת גיל. ולפעמים החלון הזה, הנה אתה ואני נפגשנו בשבוע שעבר עם זוג, שעבר טרגדיה גדולה מאוד של לידה שקטה, וניסיונות אין ספור להירות אחרי כן, וזה לא עובד. זה לא, לצערנו, זה לא עובד, ומנסים לנטרל כל ממד פיזי, כל ממד אמבריולוגי, כל ממד רגשי, זה לא עובר. ואנחנו מדרבנים אותם לפנות לפונדקאות, כי אנחנו יודעים שהאישה בת 52, ואם הם ירצו יותר מילד אחד, חלון ההזדמנויות הוא קטן, הוא הולך וקטן מדי יום ויומו. כן, וזאת ההבשלה לתוך ההחלטה, וזה הקושי המאוד גדול, וכל כישלון בתרומה וכל כישלון בפונדקאות גורם עוד יותר להשתבללות הזאת, להתכנסות, שקשה מאוד אחר כך למשוך אותם ולהגיד, אוקיי, בואו, לא נורא. ביחד נמשיך, ננסה, נחליף, נבחן, נשפר, נשנה. אבל האנשים האלה, הנפלאים האלה, כל פעם אתה רואה איך הם קמלים. תמיד אני אומרת בזוגיות, צד אחד שיהיה חזק, צד אחד שיהיה פחות, ותחליפו ביניכם. אבל תמיד, ומי שלא יכול, ומי שאין לו את זה, אז כמו שאמרתי קודם, זה התפקיד שלנו. זה התפקיד שלנו, בתקווה שבסוף לכולם תהיינה בשורות טובות וילכו הביתה בידיים מלאות, אבל כן, כואב הלב. אני גדלתי בשיכון הרופאים בשיבא, אמא שלי מראשונות הגניקולוגיה, ואני זוכרת את כל השיחות בבית וכל השיחות עם האחיות ועם הרופאים של, אוי, כמה חבל שזאת כבר מבוגרת ואי אפשר לעשות לה עכשיו את הפרוצדורה הזאת, כי בטוח אתה נכנס להיריון. כל אחד לוקח איתו איזה קבוצה, שאני מקווה שלכל אחד היא קטנה, אבל כל אחד לוקח איזה קבוצה של אנשים שרובצת על הלב, שהם לא הצליחו. וזה מלווה. וזה מלווה, אני זוכרת שעם אמא שלי, היא תמיד שמרה על קשר עם אותן נשים שבאמת לא הצליחו. ונשארו בגפן, חלקן עם בן זוג, חלקן לבד. ואמא שלי שהייתה אישה מדהימה, לא שכחה אותן אף פעם. כי אתה לא יכול לשכוח. אני כילדה זוכרת את האנשים האלה, את השמות שלהם,
את המקרים, את המצבים, וזה משהו שאתה לוקח, זה משהו שמלווה אותך, הכאב שלהם מלווה אותך תמיד. אז אם כבר הזכרת משפט כזה, אז אני יכול להגיד לך בוודאות כשהתחלנו את התהליכים, כשפתחנו את ארמניה לפני 17 שנה, הייתה מישהי יחידנית שהגיעה, עד היום אני זוכר אותה, אני זוכר איך קוראים לה. היא הגיעה אלינו, והייתה לה קרובת משפחה, דודה במשרד הבריאות. והיא אמרה לה, אל תלכי לעשות בארמניה, כי אין שם קונסוליה של מדינת ישראל. זה היה לפני 17 שנה, והיא לא הלכה, והיא ויתרה על החלום, ועד היום אין לה ילדים, אני פשוט יודע מי היא, ואנחנו הבאנו ילדים מארמניה, פתחנו את המסלול, לא הייתה בעיה, ועד היום אני זוכר אותה, כאילו זה היה אתמול. וכן, זה יושב על הלב, אותו אחד שלא הצלחת, אותו אחד, לא, אפילו לא עשיתי את התהליך איתה, היא פשוט לא הצלחת לשכנע אותה של, זה חוקי וזה אמיתי, זה יושב על הלב. אני רוצה לשאול אותך חזרה, דיברנו להבדלים בין הגברים והנשים. הרי בסופו של דבר, כשמגיע מישהו או מישהי לבחור בתהליך של תרומת ביצית, אז אני מבין שככה אני רואה את פני הדברים, יכול להיות שאני טועה, שהגישות הן שונות, כי האישה זה לא חלום חייה תרומת ביצית, היא לא חלמה על זה כשהייתה בת 16, היא לא, בטח לא פונדקאות, בעוד שהגבר, מרגע שגילה את זהותו המינית, לא אגיד לך שהוא חלם על זה, אבל אין ספק שהוא כבר חיכה לזה, שיגיע רגע האמת, ואז הוא יוכל להגיע לשלב של לעשות את מה שהוא צריך לעשות. אבל ברגע שזה נבחר, ברגע שזה קרה, ונבחרה תורמת, אם זה הגבר היחידני, מהקהילה, או לא מהקהילה. או לא מהקהילה, אם זו האישה או הזוג ההטרו, ברגע שזה נבחר, התהליך מאותו רגע זה אותו תהליך. תהליך זהה לחלוטין. תהליך זהה לחלוטין. תהליך זהה לחלוטין, וזה תהליך ארוך. כשנזקקים לתרומת ביצית, ההתייחסות היא יותר אינסטרומנטלית. זאת אומרת, כן, תהיה תורמת, אנחנו נשאב, אנחנו נפרה, אנחנו ניצור עוברים, אנחנו נחזיר את העוברים או לרחם של האישה או לרחם של הפונדקאית. אבל בין נקודת ההתחלה לנקודת הסוף, יש כאן עולם, אוקיי? וזה לוקח כמה חודשים טובים. כשעוברים טיפולי פוריות, נשים עוברות טיפולי פוריות, אז הן חיות מטיפול לטיפול. בדרך כלל לא עושים את זה חודש אחרי חודש, כל כמה חודשים, ומקבלים הורמונים, ויש איזו התפתחות. כשעוברים לתרומת ביצית רוצים עכשיו. ברגע שהבשלת, קיבלת את ההחלטה, רוצים עכשיו. אותו דבר עם הגברים, זה נראה להם הכי פשוט בעולם. לפעמים אני יושבת עם גברים הכי אינטליגנטים בעולם, ואני מסבירה להם תהליכים ביולוגיים בסיסיים, כי באמת זה לא עולם שלהם. המתח והלחץ נמצא במדד עלייה מטורף כל הזמן. מתי, למה זה לוקח, מה קורה, מה זאת אומרת היא לא הגיעה לבדיקות, מה זאת אומרת הבדיקות שלה לא יהיו תקינות, מה זאת אומרת... יש לנו עכשיו, אנחנו מנהלים שואו שלם, אוקיי? יש לנו... אני תמיד אומרת למטופלים, אנחנו בתווך ביניכם לבין התורמת, או ביניכם לבין הפונדקאות, מחבקים אתכם ביד ימין, סליחה, מחבקים אותה ביד שמאל. עכשיו אתם עשיתם את הבחירה, או עזרנו לכם לעשות את הבחירה. יש נשים, סליחה רגע, שצריכות לעבור עכשיו את תהליך ההפריה החוץ גופית. אנחנו קובעים קריטריונים, שהם קריטריונים פרסונליים וקריטריונים רפואיים. קריטריונים מדברים על קריטריונים רפואיים שמנסים לתת איזושהי אינדיקציה לפוריות, סליחה, וקריטריונים פרסונליים, גיל למשל, לא פחות מ-20, בכל זאת, יש מדינות כמו אוקראינה שמחייבות שהתורמות תהיינה אימהות. סליחה.
אז לפחות שתהיה איזו הבנה של הורות והבנה של עצם התרומה. לא יותר מ-30, למרות שהחוק גם בישראל וגם במקומות אחרים מאפשר לתרום עד גיל 35, אנחנו כבר הרבה שנים החלטנו שאנחנו קוצבים את הגיל 30 פסיכולוגית לאישה שבאה אחרי טיפולי פוריות, או אפילו לגבר, האישה צריכה להיות צעירה, בחזקת הסביר. דרך אגב, אנחנו הקדמנו קצת את מה שקורה בארץ, כי לפני שנה או שנתיים הורידו את גיל 100 שפיר, בדיקת 100 שפיר, ל-32. אז מי שעדיין נעזר בתורמות ב-34-35, למעשה מ-day one מכניס את כל מי שנעזר בתורמת כזאת לצורך במי שפיר. זה מה שאני קורא לו סטנדרט הורית. סטנדרט הורית, נכון. אנחנו מקבלים פניות מנשים שמעוניינות לתרום. בישראל זה די הס להזכיר, במדינות אחרות זה הרבה יותר פתוח, ונשים נחשפות, רשתות חברתיות, חברות, אוניברסיטה, מדיה. אישה פונה אלינו, ותמיד יש לנו צוותים מקומיים, כי אין טוב ממישהו שדובר את השפה ומכיר את המנטליות והתרבות, עובד לפי הסטנדרטים שלנו, אבל צריך להכיר בקרב המח"ט היושב, ואנחנו תמיד מזמינים להיכרות ראשונית. היא לא ישנה בלילה, והבטן מתהפכת לה, והיא לא יודעת לקראת מה היא הולכת, והיא חוששת, היכרות ראשונית. בואי, נשב, נשתה קפה ביחד, הם ישתו איתה קפה, הם יהיו הכי נחמדים. הצוות המקומי בחול. הצוות המקומי, יסבירו פנים, היא תכיר אותם, היא תקבל טלפונים שלהם, ומתחיל איזשהו שיח פתוח. כמו שאתה יושב עם מישהו חדש בבית קפה, ואתה, מאיפה אתה, מה אתה עושה, איפה למדת, מי ההורים שלך, מה אתה אוהב, שהוא שיח פתוח של היכרות, דו-סטרי. יש לנו כלים לדעת די מהר אם זה הולך להיות שידוך טוב או פחות. גם מבחינת היכולת שלה להתמודד עם התהליך. והיה כי טוב, אנחנו ממשיכים, אוקיי? נותנים לה, תמיד מסבירים לה שהתהליך הוא פתוח לחלוטין. היא יכולה לכל אורך הדרך להתחרט, רק כשהיא תגיע בעוד כמה חודשים, אם היא תגיע לחדר הניתוח, ישאלו אותה את שאלת האל-חזור. קודם כל צריך לזהות אותה, שני אנשי צוות, כנדרש, ואז ישאלו אותה אם את נותנת את הסכמתך הסופית. תיתן, היא יודעת שעכשיו ירדים אותה, והיא שלמה עם התהליך הזה, ואין דרך חזרה. היא יכולה גם באותו בוקר להגיד, חטאתי פשעתי לא מעוניינת, זה בסדר. לכל אורך הדרך, היא תקבל את ההחזר הוצאות שלה, את מה שמגיע לה, את הליווי הרגשי שלנו, והיא יודעת שהיא לא נתונה עכשיו לאיזשהו חוזה כובל או הסכם כובל, ושמישהו יחייב אותה או יכפה עליה, אלא אנחנו הולכים ביחד. אז יש עכשיו תהליכים של בדיקות רפואיות ראשוניות. אחרי כן יש הערכה פסיכולוגית. הערכה פסיכולוגית נותנת לנו עוד מימד של היכרות איתה. ועוד אפשרות עבורה להבין את התהליך מהצד שלה. שלה כאישה, שלה כבן אדם, שלה כבת זוג, שלה כאימא. עד כמה היא מסוגלת, כי התהליך הזה הוא אמנם פיזית, פיזיולוגית, הוא יתחיל ויגמר. אבל כשהיא תלך לישון, תמיד פה היא תזכור שהיא תרמה את הביצית. אנחנו צריכים לראות שיש לה באמת את היכולת להתמודד, כדי שהיא לא תקום בעוד שנה, שנתיים, 3, ואז תתחיל לעשות עיבוד מחדש של התהליך הזה ותתמוטט. ולכן הדרך מאוד חשובה לנו, והדרך היא ארוכה. אז יש לנו הערכה פסיכולוגית מקיפה מאוד. שבסופה, הפסיכולוגיות המקומיות ממליצות או לא ממליצות. ששוב, בנקודה הזאת גם התורמת יכולה להחליט שהיא הולכת לדרכה. אחרי כן אנחנו עוברים לבדיקות הרפואיות המקיפות שנהוגות בישראל, ובישראל יש סטנדרט מאוד מאוד גבוה, ואז אנחנו מגיעים לסטנדרט שלנו, של הגנטיקה. סטנדרט הורית. סטנדרט הורית, זה נכון. אני תמיד צוחקת עם פרופסור שוחט, שמפגשים בכל מיני כנסים בעולם, ואתה שואל חברות של תרומות ביצית, או בנקים, או חברות פונדקאות, איזה בדיקות גנטיות אתם עושים? אז אומרים, פולג'נט פרופסור שוחט. כי אנחנו התחלנו לפני 7 או 8 שנים לעבוד עם פרופסור שוחט, והגענו למסקנה שחלק מהטיפול המיטיב לאותם מטופלים שנזקקים לתרומת ביצית, זה לעשות בדיקות גנטיות מקיפות מאוד. אז אנחנו עושים בדיקות מקיפות, ואנחנו מרחיבים אותן כל הזמן.
ואנחנו עובדים בשיטות שממזערות את הסיכונים. אין שום דרך למנוע, אבל אנחנו ממזערים את הסיכונים, וגם שאחרים מסביבנו אמרו, נו די, באמת, תפסיקו, מבלבלים את המוח, אפשר לעשות 4 בדיקות ו48 בדיקות, אמרנו בסדר ולא הקשבנו לאף אחד. אז סיימנו את הגנטיקה, ועכשיו מתחיל לשלב של, בואי, תגידי אם את מעוניינת או לא מעוניינת, את מסוגלת, את לא מסוגלת. לפעמים יש כאלה שאומרות, אוקיי, בואו נמשיך, אני אקבל מחזור, אני אבוא, אני אקבל את הטיפול ההורמונלי, ששוב זה אותו טיפול הורמונלי, לא פשוט. מזריקים הורמונים על בסיס יומיומי, מגיעים לבדיקות דם ולאולטרסאונד, אחרי כן עוברים הרדמה מלאה, אנחנו נותנים לה בקצב שלה. אז יש כאלה שאחרי כן אומרות, שיניתי דעתי, יש כאלה שבאות אחרי 3 חודשים, יש כאלה שאומרות, בואו נתקדם, ואז היא בעצם מטופלת IVF לכל דבר, אוקיי? רק שהחוסן הנפשי שלה הוא שונה, ולכן התפקיד של הצוות המקומי, ותפקיד של הפסיכולוגית, ותפקיד של הרופאים, הוא להיות שם עבורה כל הזמן, 24/7, ואנחנו יודעים לעשות את זה. כי אחרי השאיבה הזאת, היא לא תקום עם תקווה לדעת כמה ביציות היו לה, ולמחרת כמה הופרו, ובעוד 3 ימים או 5 ימים כמה עוברים יש, וכמה עוברים יחזירו לה, ואם זה יצליח, היא מורידה את המסך, הולכת הביתה. והשנים לימדו אותנו שחלק ממנגנון ההתמודדות שלהן, זה יצאתי מפה, אל תדברו איתי יותר. אל תדברו איתי יותר. אם אני ארגיש שאני מעוניינת לתרום פעם נוספת, אני אצור איתכם קשר. אל תדברו איתי. זה קשה. לפני הרבה שנים, הייתה לנו תורמת באוקראינה, שאחת מנשות הצוות רצתה מאוד לשמח אותה וסיפרה לה שנולד ילד למשפחה שכולה, בתהליך פונדקאות, שעשינו אותו גם כפרו בונו, גם את התרומה. והיא סיפרה את זה בהתרגשות, כי היא חשבה שהתורמת תתרגש איתה ביחד. והמבט שהיה לתורמת בעיניים, היה מבט של כאב. שזה היכה בה ברגע. ואחר כך הבנו שצריך לתת להן להתנהל בדרך שלהן. מי שרוצה לשאול, תשאל. מי שתתעניין, תתעניין. לא להכביד עליהן. לא להכביד עליהן ולהבין אותן. אז יש לנו את עולם האישה, או עולם הגבר, או עולם הזוג, ויש לנו את העולם של התורמת, ויש גם את העולם של הפונדקאות. אני פחות בקיאה במה פונדקאית חובה בוודאי אחרי הריון, ואחרי לידה או אחרי ניתוח קיסרי, אבל צריך להסתכל בראייה מאוד רחבה, ולא לפספס אף אחד שם בדרך. את הרמת לי עכשיו להמון שאלות בעניין הזה, ואני רוצה לשאול אותך בהמשך על תורמת שיכול להיות שתחזור לעוד תרומה, וכמה פעמים, אבל תכף נגיע לזה. אבל אני דווקא רוצה עכשיו לשאול אותך על הנושא שאני יודע שכל הזמן מקפיץ אותך. המילה מאגר של התורמות ביצית. מאגר. וכמה שאת מנסה להסביר ואת שנים רבות בתחום, וכפי שאמרת, בלשון המעטה, מעל 5,000, ליווית מעל 5,000 תהליכי תרומה. יכול להיות שברגע נתון, במאגר נתון, יהיו אלפי נשים? זה הגיוני? תראה, בנקי זרע... סליחה, אלפי נשים זמינות לתרומה. בדיוק. בנקי זרע, זה בנק. בא דני, בא גילי, בא יוני, שימו את הבדיקות, תרמו. לאחד יש 20, לאחד יש 30, לאחד יש 10 מנות, זה מה שיש, זה בנק, אוקיי? זה פיקדון כזה, זה פיקדון כזה, זה פיקדון כזה. זה בנק. גם בבנקי הזרע הגדולים בעולם, אין יותר מכמה עשרות תורמים בכל מצב נתון. בסדר? אין. העולם הזה של מאגר מגיע משני מקומות. מגיע מבנקי ביציות בארצות הברית, שגם שם אין אלפי תורמות ואין מאות תורמות זמינות בכל, אבל הטרמינולוגיה הזאת, השימוש במאגר בא משם, ויש חברות בארץ ובעולם
שכאקט שיווקי שאני חושבת שהוא לוקה בחסר, ואני חושבת שהוא לא הגון, אבל זאת השקפת העולם שלי, באמת מעלים לפורטל שלהם מאות תורמות אם לא יותר. מה שמטופלים לא יודעים, זה שיש גם אנשים לא הגונים בתחום הזה, והם יבחרו את מספר 444, ויקבלו מישהי שונה לחלוטין, כי המחירה הייתה, הנה, בחרת את 444, או בחרתם את 444, והיא משאת נפשכם, ונהדר וכל, ובסוף אתה לוקח מישהי שונה לחלוטין, גם דברים כאלה נתקלנו, וזה נורא בעיניי, זה באמת לפגוע בציפור הנפש של האנשים האלה, ויש שיטת מצליח, בוא, אני אעלה מאות, אתה רוצה את זאת, אני אבדוק איתה, לא, יש לה בחינות באוניברסיטה, היא לא זמינה. אולי זאת, זאת לא, זאת יש לה בעיה אישית, היא לא יכולה להגיע. ואז אתה יוצר איזשהו תהליך שהוא אינסופי. אינסופי, גם אתה וגם אני נתקלנו בכאלה שבאו ממקומות אחרים, שהיו בסיפור כזה 2 ו3, וכל פעם התורמת שבחרו קרה משהו, או לא הגיע, או לא ענתה. ולכן הגישה שלנו אומרת, גם לאור מה שציינתי קודם, היא עוברת תהליך, אנחנו רוצים להבטיח להם את הכי טוב, אז חשוב לבצע את כל הבדיקות, ואת הבדיקות רקע, ואת ההיכרות איתה, ואת הערכה הפסיכולוגית, ואת הבדיקות הגנטיות, ולתת לה את חופש הבחירה, וכשהיא תגיע, אני תמיד אומרת, כל אחת מהן היא פוטנציאל, עד היום שהיא הגיעה לקליניקה, והתחילה להזריק את ההורמונים. זאת אומרת שבטווח של 10 ימים, שבועיים, תהיה לנו שאיבת ביציות. יש מקרים שההכנה לא עולה יפה, יש מקרים שהשאיבה לא הייתה טובה, יש מקרים שהיא מתחרטת, אבל בואו נגיד שב-90% מהמקרים, מי שכבר הגיע לקליניקה והתחילה את אותו תהליך רפואי הורמונלי, תגיע לשאיבה. זאת תורמת. כל השאר הן תורמות בפוטנציה. יש פער מאוד גדול, כי יש אנשים שמרגישים שאם יראו להם מאות, אז הבחירה תהיה נכונה יותר עבורם, גם אם 50 לראשונות שהם בחרו, הם לא קיבלו מענה, ויש אחרים שמבינים, אוקיי, אני אבחר מתוך 20, אני אבחר מתוך 30, וזה בסדר. זה גישות שונות, אני כן חייבת לציין שיש פער גדול מאוד בין נשים לגברים, נשים בדרך כלל בוכות, לגברים יותר קשה בתהליך, כמו שאמרתי, יש איזה חור כזה שצריך למלא שהוא מאוד מאוד מובן, אבל לא יכול להיות. וזה גם מתקשר להאם תבואי פעם נוספת. אנשים אומרים, אבל תבטיחי שהיא תבוא פעם נוספת. אני לא יכולה להבטיח שהיא תבוא פעם נוספת. גם אתה וגם אני נתקלנו במקרים של נשים, של יחידנים, של זוגות, של מה פתאום היא לא רוצה לבוא? למה היא לא רוצה לבוא? למה היא אומרת לא? מאוד חשוב לנו שתהיה זיקה ביולוגית בין הילדים. כן, אבל אתם גם צריכים להבין אותה. היא תרמה, היא הלכה לדרכה, היא לא מעוניינת שתפנה אליה אחרי 2. לא רוצה לשמוע. אנשים מגיעים למצב שאני אקח חוקרים פרטיים. לא, אלה החיים שלה. היא עשתה את החסד הגדול הזה, והלכה לדרכה. אף אחד לא מבטיח שהיא תבוא, אף אחד לא מבטיח שהיא מעוניינת לבוא. או שהיא יכולה לבוא. וצריך גם לעשות לפעמים את הסוויץ' בראש, ולא לקחת אותן כמובן מאליו. לכן לי מאוד קשה שאומרים מאגר. אני אומרת לו, כל אחת מהן היא אישה, שבחרה בדרך מסוימת, אבל צריך לכבד אותה. לפעמים אנחנו מקבלים בקשות כמו, את יכולה לבקש ממנה תצטלם בפה פתוח ופרופיל לצד השני, ואני אומרת, לא, צריך לכבד אותה. למרות שאני מבינה מאיפה זה בא. אבל כאן המקום שלנו גם לשים את הגבול. אבל כן להבין את אלה שמתקשים, וכן לתת להם עוד ועוד אפשרויות, ובתקווה שבסוף חיוך יעלה על פניהם ויגידו, היא ממש מוצאת חן בעיניי, היא מתאימה לי. אמן. אני רוצה לדבר, דיברת על ב-90% המקרים מצליחים, אני דווקא רוצה לדבר על 10%. כי זה מאוד מאוד חשוב לי לשים את האמת על השולחן. מאוד קל להגיד, לסרטט בשרביט ורוד, הכל תקין, הכל יפה, להביא דווי, אין בעיות. אבל צריך לדעת להתמודד.
יש לנו פה אירוע של תהליכי, זה לא משנה אם זה תרומת ביצית או הביצית של האישה, פוריות, הריון ולידה, וזה לא משנה אם זה פונדקאות או האישה בעצמה הרה, וזה מורכב מאלף ואחד דברים. אחד הדברים שאני רוצה לשים על השולחן, זה שכמה נקודות בדרך שיכולות לקרות. אישה הגיעה לתהליך, לשאיבה, עשתה את כל המסלול, מעולה, ועל הנייר הכל מצוין, ואז מגיעה השאיבה, והופ, יכול להיות שיצאו לה 20 ביציות, אבל רק 5 בשאלות שאפשר להתקדם איתן. ויכול להיות שיצאו לה 10 ביציות מעולות, אבל לא הצליחו להפרות אף אחת מהן. ואם הצליחו להפרות, אם לא התפתחו לעובר יום 5, או הצליחו להתפתח לעובר יום 5, עברו בדיקת PGTA שסתם או לא סתם נפלו בבדיקה. כלומר, יש כל כך הרבה שלבים עד שמגיעים לרגע של לשמוע הריון, לעבור מעקב הריון, וללדת ילד בריא. לחבוק תינוק בריא. נכון. אז אני רוצה שתתני גם דוגמאות שקורות. מה נעשה? שהייתה על הנייר זקיקים מפת הודעה חדשה, שלכאורה צריכים להיות פה ביציות מעולות, ובסוף לא יצא כלום. נכון. כמו שאמרת, IVF זה לא מדע מדויק, אוקיי? אז האינדיקציה היא באמת בדיקות הורמונליות תקינות, עושים גם בדיקת דם שיש לה 2 ערכים שונים, של AMH ו-FSH, ובדיקת אולטרסאונד שבעצם מונה את הזקיקים הרדומים נקרא לזה, וזאת ההתחלה הראשונית, גם כמו שאמרתי חלקן אימהות, אז כביכול יש פה איזו הוכחה של פוריות, והן עוברות הכנה הורמונלית מתונה, זאת אומרת, היעד שלנו הוא להגיע, מה אנחנו עושים בעצם? הרי כל אישה נולדת עם מאגר קבוע של ביציות. אנחנו בעצם, תדמה את זה להורמונים שאנחנו נותנים, שהרופאים נותנים, פותחים את הדלת של המחסן, את השער, בסדר? אז מי שיש לה מסה, כנראה תצאנה יותר ביציות, ומי שיש לה פחות, תצאנה פחות ביציות. ואם הגיל יש פחות ביציות, תמיד אומרים, אנחנו מגרדים את הביציות ושנדבקו לקיר. אז אישה צעירה, בגילאים של 20 עד 30, שהבדיקות של התקינות, לכאורה אמור להיות פה תהליך קל ופשוט. לא כולן מגיבות. עכשיו יכולים, כמו שאמרת, להיות הרבה מאוד זקיקים, שואבים ביציות, ואז נכנסים, ולכאורה, השאיבה הראשונית, 24-25 ביציות, אתה אומר, יופי, אנחנו במצב טוב, לא סיכנו אותה כי לא עשינו תגובת יתר, לא סיכנו אותה כי היו יותר מדי ביציות, עכשיו הביציות עוברות לאמבריולוגים, והאמבריולוגים מתחילים באיזשהו תהליך של הפשטה, כדי לראות אם הביצית בשלה או לא. ולפעמים אני תופסת את הראש ואני אומרת, רגע, שאבתם 25 ביציות ויש 10 בשלות, מה קורה פה? או האינדיקציה של הזקיקים היו שיהיו פה 18 ביציות, 20 ביציות, ויש לי רק 5, מה קורה? זאת האניגמה בטיפולים. אז אתה מגיע עם הרבה מאוד תקווה, ולכן תמיד אני אומרת, אני תמיד מנסה להגיד למטופלים, תנו לנו, אנחנו נגיד ברגע האמת. נגיד ברגע האמת, לא מדברת בדרך, לא נותנת לכם את ציוני הדרך, אלא ברגע האמת, מה יש לנו בפועל. וזאת נקודת הציון הראשונה. וכמו שאמרת, אז ביציות הן בשלות, עכשיו אנחנו עוברים תהליך של הפריה, אז למחרת אתה רואה כמה הופרו, ואחרי 3 ימים כמה עוברים יש, ומה האיכות שלהם, ויש רופאים שעוצרים פה, ויש רופאים שרוצים לגדל ליום 5 או ליום 6. יש פה דרך ארוכה, והיא דרך חתחתים. גם אם הכל נוצץ, והכל נראה נפלא, לא בהכרח יביא לשלווה ולנחלה, יביא לתוצר הטוב. וכמו שאמרת, גם כשנכנסים להיריון, יש את השלב של הדופק, ויש את השלב של הבדיקות בדרך. גם בהיריון ספונטני, גם בטיפולי פוריות, גם לנשים צעירות, גם לנשים מבוגרות יותר, גם בתרומת ביצית, גם בפונדקאות. החבר הכי טוב שלנו בתהליכים האלה, חוץ מבאמת עבודה מקצועית לעילה או לעילה, זה מזל. מזל וברכה. כל אחד מאיפה שהוא שואב את הכוח הזה. כן, הרבה מזל. הרבה מזל. את דיברת על הציוני דרך, ואנחנו נתקלים בזה לא פעם ולא פעמיים.
ואני תמיד אומר, זה כמו להראות לחמור חצי עבודה. כמה נשאבו, כמה הופרו. עכשיו יום 5, עכשיו אתה צריך לדעת בדיוק כמה עוברים יש. אבל אתה לא יודע כמה עוברים יש. קודם כל, אתה צריך לחכות לדוח הרשמי מהבית חולים, מהמעבדה. מה היה שם? מה הדרגה של העוברים? האם הם עוברים טובים, בינוניים, גרועים? יש כל כך הרבה שאלות, אבל הם רוצים תשובה עכשיו. כיצד את מתמודדת עם התשובה עכשיו? אני די עקשנית. אני בדרך כלל לא נותנת שום מידע בדרך, אני חושבת שזה לא נכון. אני תמיד מסיימת כל שיחה בטוב, וכל וואטסאפ בסמיילי, אבל אני לא נותנת את המידע בדרך. כי אין לך אותו בעצם. אין אותו, הוא מידע לא מבוסס בדרך. אל תשכח שלכל אחד יש 80 יועצים. כן. אז גם אם רצית לשתף מישהו ואמרת לו, טוב, היום יש 4 עוברים, יום 3, 8 תאים, 10% שברים, מה זה אומר? רגע, את יכולה לשלוח לי? כי אח של חבר שלי הוא אמבריולוג, או אח של חבר שלי הוא רופא. או ה-ChatGPT. כן, בדיוק. אנחנו לא יוצאים מזה. אני תמיד אומרת, יש צוות רפואי, תסמכו עליו. יש צוות של אמבריולוגים, תסמכו עליו. בסוף ישתפו אתכם במה יש. גם לא תמיד יש תשובות, אוקיי? לא תמיד יש תשובות. למה לא התפתחו עוברים? על פניו הכל בסדר, נכון? היו ביציות טובות, זרע תקין, הפריה עם אמבריולוגים הכי טובים, רופאים הכי טובים הכינו את התורמת. מקרים קלאסיים זה שאתה לוקח תרומת ביצית, ולוקח למשל 20 ביציות בשלות, ומחלק אותם באופן רנדומלי לחלוטין בין 2 נשים, שלשתיהן יש תרומת זרע. לתרומת זרע יש קריטריונים מאוד מאוד נוקשים של איכות. אז אתה יודע שפה אתה מחזיק זהב ופה אתה מחזיק זהב. אחת מסיימת את התהליך הזה עם 4 עוברים יום 5, ואחת מסיימת את התהליך הזה עם 1. זה אותו דבר, נתוני הפתיחה היו זהים לחלוטין. על הנייר. זרע תורם. אותן ביציות באופן אקראי. ובאותה מעבדה. אותם ידיים, באופן אקראי לחלוטין. ותשובות עין. הלוואי והתחום הזה יכול היה להתברך אולי בכלים או בדרך אחרת, אבל זה גם חלק מהתסכול שלנו, זה התסכול של רופאים, תסכול של אמבריולוגים, תסכול שלנו בדרך, תסכול של מי שמלווה אותם. אתה אומר, אוקיי, מה קורה? למה? ואין תשובות. ורק צריך לאזור את הכוחות, לאסוף אותם, להתאסף מחדש ולהגיד, קדימה, עוד פעם, ננסה. לפני הסוף, יש לי עוד שאלה, אני חייב לשאול אותך. זכור לך מקרה, או 2, שאת אומרת, האישה הזו, הזוג הזה, כל חיי אני אזכור. תודה לאל שהייתי בצומת הדרכים שלהם, הדרך שלהם. זוכרת מקרה כזה? כן. יש הרבה מקרים כאלה. שוב, התחלת הדרך שלי לא הייתה רק בתרומה. אז יש מקרים כאלה בענווה גדולה אני אגיד שהנדנות שלי, אולי חוסר נימוס שלי, הביאו לזה שיש להם ילדים בסוף. יש לנו מקרה נחמד של אישה יחידנית שהגיעה אליי, ואני אמרתי לה, את לא בנויה להיות אימא לבד, בואי נלך להורות משותפת. לא. לקח לי כמה חודשים טובים, היא הרימה ידיים, היא אמרה, אוקיי, אני מוותרת על הכל, אני לא רוצה כלום, אני אשאר ככה, יש לי עבודה שאני אוהבת, יש לי חברים, יש לי משפחה, אני נשארת ככה. והתעקשתי, והיא באה. והיא שקלה הורות משותפת, והיא הביאה את הפרטנר הראשון, והם באו שניהם, בכל זאת אני קצת מבינה בהורות משותפת, ואמרתי, חבל חברים, זה לא יעבוד ביניכם, הם באמת הגיעו להחלטה משותפת, ואז היא אמרה עוד פעם, אני שוב מרימה ידיים, בואי,
עברו עוד כמה חודשים, אז היא חזרה עם מישהו אחר, והצלחנו. ונולדה להם ילדה. והיא תמיד אומרת, אם לא היית שם בשבילי, הייתי נשארת לבד. אלה מקרים שאתה באמת לוקח ואתה אומר, זה המקום שלך כבן אדם, זה נתינה שלך כבן אדם, כי בסופו של יום היא בן אדם זר לי. אני נכנסת לה לקרביים, לנבחי נשמתה, מציקה לה. יש עוד מקרה, שהיא דווקא, זו אישה מוכרת, היא פרסמה את זה, היא דיברה על זה בטלוויזיה, היא דיברה על זה ברעיונות שלה. קבעו לי פגישה איתה, והשם היה מאוד מוכר לי, אבל באותו רגע לא חיברתי. כשהיא הגיעה כבר הבנתי מי זאת, והגיעה עם צוות טלוויזיה. וניסיתי לייאש אותה תוך כדי הפגישה. היא הבינה את זה. היא אישה מאוד אינטליגנטית, מאוד חכמה, היא הבינה את זה, סיימנו את הפגישה, וחיכיתי איזה חצי שעה, ואמרתי לה, עכשיו את לבד? היא אמרה, כן, אני עם הנהג שלי. ואמרתי לה כל מה שאני חושבת, והיא הצליחה להירות. היא הצליחה להירות מביצית אחת בודדה שהייתה לה, והיא חובקת, והיא במהלך ההיריון הכירה מישהו, והיא התחתנה בהיריון, והיא תמיד, היא מספרת שחלק גדול מההחלטה שלה היה באמת השיח איתי. וזה המקום שלי כבן אדם, כי בסדר, עבודה זה עבודה, אבל אני חושבת שזה משהו שבאמת ינקתי עם חלב אמי, ועם באמת הרוח של אמא שלי, שבסוף אתה סוג של שליח. ואתה סוג של שליח, אתה צריך לשים את עצמך במקום הכי נמוך, עם האגו שלך ועם הצרכים שלך, וכל לנתב לטובת האנשים האלה שאתה יכול, כי לפעמים בדברים קטנים, כמו שאמרתי קודם, אתה שומע משהו מפרופסור משיח שתורם משהו לאישה אחרי 10 שנים, ששינית לה את החיים. לא התכוונת, אתה לא מחכה שימחאו לך כפיים ויגידו, וואו, אלא משהו שבא לך מהלב, בא לך מהמקומות הכי נקיים, ואני חושבת שזו המתנה הכי גדולה שקיבלתי. ראיתי את אמא שלי פועלת בדרך הזאת, ויש לי את הזכות להמשיך בדרך הזאת, מהמקום באמת הכי נקי. מתנה גדולה. ממש כך. אז שאלת סיום. אני תמיד פונה לכל המרואיינים שלנו, ואני שואל שאלה מאוד פשוטה. ברגע זה יושבת אישה מול רופא הפריון שלה, שאומר לה, אני מתנצל, אבל לא נראה לי שאנחנו נצליח להתקדם עם ביצית שלך. אם את רוצה להיות אימא, יש לך 2 אופציות. או תרומת ביצית, או תרומת ביצית ופונדקאות. מה יש לך לומר לאותה אישה? לכי לקבל חוות דעת שנייה ושלישית. אז אני אסיים בסיפור. ביום שישי הייתי עם הבן שלי אצל ספר, והספר הנחמד הזה סיפר לי לפני איזה שנה ומשהו, שהוא מטופל אצל רופא X, שאני מכירה אותו ומאוד מיודעת איתו, והבטחתי לו שאני אעזור לו, אבל שהרופא אמר, זהו, אתם צריכים ללכת לתרומת ביצית, ובת הזוג שלו יחסית צעירה, ואמרתי לו, אתם לא הולכים. והפניתי אותם לרופא אחר. ולשמחתנו, הם בהיריון מתקדם. תמיד ללכת לשמוע עוד מישהו, אוקיי? תמיד ללכת לשמוע עוד מישהו. וכשבסוף מבינים שאי אפשר? כשמבינים שאי אפשר, אז אני אומרת, צריך לעבוד מהראש וצריך לעבוד מהלב. מהלב זה לעשות עבודה. לעשות עבודה. גם אם ללכת לחוף הים עכשיו ולצרוח את הנשמה. גם אם להיות בן אדם לא נחמד כמה חודשים כי קשה לך, זה בסדר. תעשה את הדרך שלך, תעזר בכל מי שאתה יכול או במה שאתה יכול, כי שוב הרבה אנשים לא רוצים לדבר, ואחר כך לעבוד מהראש. לעשות השוואה. אני בודק, אם זה תרומת ביצית, או אני בודק פונדקאות, מה אני מקבל? לא רק בכסף. הכי קל לבוא להגיד, מאיר נתן לך ב-50,000 שקל, בואי חמודה, אני אתן לך ב-30, אבל אין שם כלום. תביני מה את מקבלת, מול מי את עובדת, מי ילווה אותך, מה התמורה שתקבלי, לא רק התרומה בעוברים או בתהליך עצמו, אלא התמורה הרגשית,
התהליך הרגשי, המעטפת שיעטפו אותך, ואיך את או אתם או אתה תחוו בתוך התהליך הזה. לעבוד מהלב, אחר כך לעבוד מהראש. אני תמיד אומרת לאנשים, אפילו תעשו טבלת אקסל. טבלת אקסל. בסוף, את הסיכום, אתם תעשו מהלב. אבל יש את זה לנגד עיניכם. תבדקו, אלה החלטות לחיים, החלטות קשות. כשמטופלים היו באים ואומרים, אני חותם היום. אין חותם היום, אתה לא חותם היום, אתה הולך הביתה, או את הולכת הביתה. אתם חושבים, אתם שואלים, אני אהיה פה בעוד חודש ובעוד חודשיים ובעוד 3 חודשים. אלה לא החלטות נמהרות. הן החלטות שבלתי הפכות אחר כך. תעשו אותן בשום שכל, ותוסיפו את המימד של הלב והרגש. אז אורית, כמו תמיד, אין עלייך, המון ידע. תודה שהזמנת אותי. לא סתם חיכיתי למספר חודשים, מי שלא יודע, היה לי הזכות והעונג להיות במלחמת 12 הימים יחד עם אורית בגיאורגיה. התייבשנו שם כי לא יכלנו לחזור, ושם בעצם התחיל הפודקאסט שלנו. אז אורית, המון תודה. ולכל הצופים והמאזינים שלנו, תירשמו, תלחצו על האייקון של הפעמון, תשאלו שאלות. אני מבטיח לכם שאנחנו נעשה כל מאמץ להביא לכאן את מיטב המומחים בעולם הפריון, מיטב האנשים שיהיו מוכנים לדבר. אתם רוצים? תכתבו, תבואו. כל מה שאתם רוצים, השולחן הוא שלכם. נדבר עליכם, לא נדבר על אף אחד אחר. אני אוהב אתכם, ואני מודה לך. תודה רבה.